שלום ערב טוב וברוכים הבאים להיכל הספורט לקראת פתיחת ההתמודדות בין מכבי תל אביב ובין גלבוע גליל. פארגו טס קדימה. בית להמר על זה, וג'רמי פארגו מדייק. ג'רמי פארגו ממשיך להוריד חלודה. מכבי תל אביב חייבת אותו כשהיא חושבת לא על יום שני, כשהיא חושבת על יום חמישי הקרוב בויטוריה. גוסמן מצליח לסיים את זה ולתת למכבי תל אביב יתרון 4. אפשר לחטוף את הכדור, הולך טוב בסופו של דבר. למילר נכנס אל תוך הסל ומשיג את הנקודות. יופי, קרא את התרגיל של מכבי תל אביב, ידע לאיזה כיוון די ברטולומיאו מוסר, הצליח לגעת בכדור. שיש שניות לזרוק, מילר לוקח את השלשה וקולע, וואו, הוא חם. ומכבי תל אביב אמורה לדעת מה קורה כשמילר מתחמם. הולכים שוב לאובריינט, על קלי. שוב חופר לו לתוך הגוף, מביא את עצמו אל הטבעת ושוב עושה לו את השתיים. חלק מהטכניקה של אובריינט יכול עכשיו גם על הכתף הזאת לסיים בתוך הצבע. נהדר. גלבוע עכשיו עם סקוט. מי בא לעזור לו? עמד חטיפת כדור של ווילבקין. מילר, פשוט פנטסטי מעל כולם הערב. 15 נקודות איין מילר. 3 שניות להתקפה, האם פארגו רואה את השעון? האם פארגו רואה את השעון? רואה וקולע. תראה את החיוך שהוא דופק מאוזן לאוזן. זוסמן. מאבד אותו. סקוט עד הסוף. יש נקודות. וגם עבירה. זה באמת מהלך סופר חשוב. שדורן סקוט חתום עליו בשני הצדדים, קודם כל חוטף פה את הכדור ליובל זוסמן, לאחר מכן מסיים. פארגו. מדויק לשלוש. ווילבקין אומר, גם אני יודע למסור בשמאל, ואפילו מסירה יותר מסובכת. פארגו אף אחד לא יוצא אליו. עוד כדור חוזר, זוסמן. פארגו אף אחד לא יוצא אליו. פארגו. ג'רמי פארגו נותן למכבי תל אביב פער של 14 נקודות. תבואו טובה, גלבוע מצליחה לחטוף את הכדור הזה, הנה המתפרצת. קרפל צמרים שלשה וקולע אותה, וזה רק 10. אבל זה מלמד גם על רמת הביצוע של מכבי תל אביב בשני הצדדים. אם היתרון שלה עדיין הוא בגדר הסביר ביום שהיא לא מחטיאה מהקו בכלל, ושהיא שולטת לחלוטין בקטגוריית הריבאונד. קרפל. מחטיא. זאת בעיה לא פשוטה. אכן. בוא נראה מה קרה לו. וואו. דרך על שוחמן. דרך על הרגל של שוחמן שם, והקרסון מתעקם. זוסמן מצוין. יש משהו עדיין לא מספיק אסרטיבי בזוסמן כשהוא מקבל את הכדור בתנועה בצבע. הפעם הוא הצליח לסיים ולסיים נהדר. עכשיו בוא נראה בצד השני את פארגו. הוא מגיע לזריקה, הרחתי אותה, עוד כדור חוזר בהתקפה. ושוב דיברת על המאה החופשי, ועוד כדור חוזר בהתקפה שנהדר פנימה. לא כמה פעמים אמרתי הערב, עוד כדור חוזר בהתקפה ועוד כדור חוזר בהתקפה. סיום ההתמודדות, 105 מכבי תל אביב, 77. גלבוע גליל, משחק שהחזיק מחצית, אבל מתחילת הרבע השלישי, משחק חד צדדי לחלוטין, תראו את תוצאות שני הרבעים, 28-16, 30-16 בהתאמה, מכבי מנצחת 105-77, עם העיניים לאשדוד, ואחר כך לבסקוניה.